היא שוב נעלמה. צריך היה לשים לה בהמון של פרה על הצוואר. חיפשת אותה באסם? היא הרי מאוד אוהבת חיות. חיפשתי אותה בכל המקומות הרגילים. בהתחשב בכך שמדובר במריה, אני מציעה לך לחפש אותה במקומות לא רגילים. אני חושבת שאנחנו יכולות להיות גאות במאמצים שהשקענו. מתוך 28 מועמדות, 16 מוכנות להתחיל בשליחות האלוהים. טוב, אחרי מה שקרה אתמול בערב, אני חושבת שמריה היא הכי פחות... אני הרשיתי לה לצאת לחופשה של יום. אמרתי לך, אחות ברטה. יבוא. אמי הקדושה, מריה מחכה בחוץ. האחות סופיה, האחיות ברטה ומרגרטה הם לא באותה דעה בעניין מריה. מה דעתך עליה? אני מאוד אוהבת אותה, אבל נראה לי שהמסכנה תמיד מסתמכת בצרות, לא? בדיוק מה שאני אומרת. היא מטפסת על כל עץ מולה מכת ריה. שורקת ורוקדת בץ בתוך הכנסייה. מתחת לצעיף גם פלטלים היא מחביאה. שמעתי שבזמן תפילה היא שורה. תמיד היא מאחרת, היא בכלל לא נבוכה. מאחרת היא לכל מקום מלבד לארוחה. קשה לי להגיד זאת כבר אני קצת נבוכה. מריה לא תתאים לבית ספרינו. רציתי לדבר גם בזכותה. דברי אחות מרגרטה. מריה מצחיקה. Oh,